נמל שהספינות שייט קרויזים המודרניים יכולים להיכנס. לפה ספינות שייט הקרויזים המודרניים לא יכולים להיכנס, זה לא עמוק מספיק. אז החליטו לעשות עוד נמל נוסף שהוא שם, ויש שם אוניית קרויזים גדולה שם מאחור. יחסית בתקופת האולימפיאדה עמדו פה ארבע ספינות כאלה, ספינות קרויזים, ששם התאכסנו הספורטאים שהעדיפו לא להשתמש במלונות שפוטין בנה בשבילם. הם העדיפו להישאר בספינות באר כאלה, והחברים שלהם נשארו. זהו, אז הבניין, אתם יכולים לראות גם את הסרט בברית המועצות. ברית המועצות. הסגנון יווני רומי שסטלין כל כך אהב. זה הסמל של ברית המועצות. פטיש רבושי.